אביב הגיע, פסח בא. אני רוצה לתת בסרטון הזה טיפים כדי לעבור את חג הפסח בבריאות טובה ובלי קילוגרמים מיותרים. תמיד אחרי החג יש פרסומים בעיתונות, האזרח הישראלי ממוצע עלה 3 קילוגרם בחג. אצלנו זה לא קורה. איך עושים את זה? ממש בקלי קלות, ושוב אני מזכירה, רוגע, בחירה ושליטה. אז כמה טיפים כדי לעבור את חג הפסח בקלי קלות, בכיף ובתחושה באמת נפלאה. פסח הוא חג האביב ולא רק חג המנגל. צאו החוצה לטיולים, תהנו מהפריחה. על הבוקר תנעלו נעלי ספורט, זה כבר מכניס לאיזה מוד כיפי כזה. תתארגנו נכון ליום ארוך מחוץ לבית. צאו החוצה, תהנו, תפרחו ביחד עם הפריחה המדהימה שיש עכשיו בתקופה הזו. כל מה שקשר לאורח חיים בריא, ששומר על אכילה נכונה, או אכילה שמסייעת להרזיה, כשר גם לפסח. תהנו מחלבונים מגוונים, מבשר, מעוף, מגבינות, מקטניות, כמובן במינון מתאים. תהנו מפירות משגעים, מירקות צבעוניים, ממוצרי חלב, משתייה מספק. העניין העיקרי שבאמת צריך לעבור איזשהו שינוי, זה העניין של אי אכילת לחם בפסח. ובשביל זה אני ממליצה או לאכול מצה שהיא מקמח כוסמין או קמח סובין, שבדרך כלל העלות הקלורית שלה היא מופחתת לעומת המצה הרגילה, היא גם מתעכלת הרבה יותר בקלות, והתחושה איתה היא פשוט נפלאה. ואם אתם כן מקפידים לאכול מצה רגילה, מצה שמורה, אני ממליצה לאכול כמות מדודה, מצה אחת ביום. אבל אם אתם קצת כמוני, שמאוד אוהבים מצה עם כל מיני ממרחים, ולפעמים המצה היא פשוט חבר שמביא חבר, אפשר גם להימנע ממנה. בואו לא נשכח שפסח הוא שבוע אחד בלבד. ושמסתכלים קצת מלמעלה, לא יקרה שום דבר אם אני אוכל את המצה לפי הגדרים וההלכות בליל הסדר, בחג האחרון, ובמשך השבוע אני אהנה ממגוון המאכלים האחרים שנמצאים ונוכחים, שהזכרתי מקודם, ואני מבטיחה לכם, אתם תרגישו נפלא, קלים ושבעים. גבולות מביאים לחירות, ודווקא ערב פסח, שהוא חג החירות, אני רוצה לדייק את העניין הזה. המון פעמים כשאני אוכלת מה שבא לי, ועושה מה שבא לי, ואין לי גבולות של זמן ומקום ומרחב, בסופו של דבר יש תחושה כזאת שמרגישים עבודים. מצאתי במהלך החיים שלי שגבולות מרגיעים, גבול של זמנים, גבול של שעות, גבול של מה אני אוכלת ומה פחות. אני לא רוצה שמה שיעדד לכם בראש כל הזמן, אני לא מאמינה בזה גם, אסור ומותר, חטאתי ונפלתי. זה לא המושגים שבהם אני משתמשת וזה לא המושגים שהם נר לרגליי. אני דוגלת במושגים כמו כדאי או לא כדאי, עדיף או פחות עדיף, טוב לי ונעים לי או מרגיש לי פחות מתאים. ומתוך כך כל אחד ואחת מצליחים לבנות לעצמם את הגבולות המתאימים להם, ועל ידי כך מגיעים פשוט לחירות אמיתית. ליל הסדר. אני קוראת לו ליל הטעימות. ליל הסדר באמת זה לילה חגיגי ומיוחד, לילה של פעם בשנה. בואו לא נהפוך את ליל הסדר ללילה שאנחנו יוצאים ממנו מפוצצים. שהחצאית או המכנס עוד שנייה נקראים. דבר ראשון, לא מגיעים לליל הסדר רעבים. להגיע לליל הסדר עם סובה בקיבה. לא סובה מטורף, לא פיצוץ אינסופי מארוחה מלאה, אבל אני ממליצה לאכול לפני צלחת מרק עם חתיכת עוף, סלט עם איזושהי תוספת, כל אחת לפי המנהגים, ולהכניס את זה לראש, שזה פשוט הולך להציל אותי ולעשות לי את הלילה הזה הרבה יותר מענג וחגיגי ממה שהוא יכול להיות. דבר שני, ברגע שתבואו, כמו שדיברנו מקודם, יותר שבעים ורגועים, יהיה אפשרי גם לטעום יותר במשורה. לא מכל דבר חייבים לטעום, ולא יקרה שום דבר אם מאכל מסוים, אני לא אטעם. יש עניין לפעמים שאם אני לא מתחילה, אין לי בעיה. כל אחד ואחת יודעים מה המאכל שאני רק מתחילה איתו, וכמו שכבר הזכרתי מקודם, פשוט כל החבורה מתאספת, וזה כבר לא חבר מביא חבר, זה חבר מביא כיתה. ומה יעזור לנו לאכול במיטה? עצם העובדה שהגענו עם סובה מסוים לארוחה, וגם עצם ההתכווננות מראש, בראש שלי, מה אני הולכת לאכול יותר ומה אני הולכת לאכול פחות. ושוב אני מזכירה גם בעניין הזה, שגבולות מביאים לחירות. אני אומרת את זה מניסיון. אוכל זה דבר מפנק, אוכל זה דבר טעים, אוכל זה דבר שקשור לתשוקה ויצרים. אני עברתי ועדיין עוברת תהליך עם זה, תהליך שמביא אותי לתחושה של עוצמה, של חירות, תחושה שאני מובילה, זה פשוט מדהים. ולכן אני לא רוצה שיובן שמי צריך בכלל לאכול, ואוכל זה רק בשביל לחיות, ורק בשביל לתת אנרגיה לגוף. אוכל זה עניין מרכזי בחיים, אבל תמיד צריך לזכור מה מוביל אותנו.
יש קשר ישיר בין חשיבה חיובית לאכילה מסודרת. ולפעמים האכילה המסודרת היא זו שמביאה אותי לחשיבה חיובית. אל תאמרו, יהיה קשה בליל הסדר, איך משמינים בפסח, אחרי החג דיאטה, אוף איזה בסה. דברו חיובי. תגידו לעצמכם, פסח יהיה נפלא. אני אעשה את המקסימום שלי. אני אשתדל. אם יום אחד לא הולך, מיד יש לי יום למחרת, ואפילו לא את היום למחרת, את הרגע הבא. את הטיפים שהבאתי לקראת החג, פלוס מתכונים שווים, אפשר למצוא בדף הפייסבוק שלי, פנינה בארט קבוצות מחה בהרזיה, ואפשר למצוא שם גם עוד תכנים וסרטונים כיפים. חג שמח!